נשמע טוב, מה הבעיה פה? זה דאונלודים. זה לא עושה דאונלודים. אמא שלך מבטלת לי את האינטרנט, ואתה גומרת לי את הדאטה. It's true. נעשה משהו לי. לא. הכי טוב לשים את הרדיו לוקח הכי פחות. מה זה הרדיו? אייטונס רדיו. מיוזיק? תשאירי מתנות קטנות. פלייליסט? רדיו. אלייך? בטח בובות מדיה. כמה מבוכים עוד אבוא בדרך אליי. למדי. כמה עוד ערים ועולמות מעניין למה יש כל כך הרבה ספינות פה. יכול להיות בחוץ ביום שבת. בים המלחמה אני נלחם לראות את עינייך בלי לדעת בכלל אם רוצות אותי לראות. Wow, look how many slides we have בראשון. See it? אני רואה? בספינה הראשונה, תסתכל כמה מגלשות יש שם למעלה. או שזה מגלשה אחת. מה שאני לא אוהבת בספינות שהבריכות זה מי מלח. לא. כמה ג'קוזי. מי מלח. איזו עוצמה. סיפוריה של דבר צפה המעלה. את הקולות את שברי האהבה אני אתן לה ורוח מציקה לעולם היא לא תרפה הסבות מתחסות שתדעי שאני כבר מזמן מנסה אני יושב בתוך הכלום איך הוא נכנס בעבר? אולי גוררים אותו? אני רוצה שיעבור, שאני אצלם. וואי, היינו צריכים לעשות קליפ על כל הרצח. בתוך גן הזאבים שנערמו לכבוש את חייך עוד מגן גן זאב בחייו לא נשאר מאחור אתה יודע, אתה יכול לעלות על אונייה בזמן שהיא לא נוסעת, כאילו כאן, ככה, לעשות חתונה. לא. הרבה עושים את